מדברים עליך, הפרשן הפוליטי שלנו יעקב ברדוגו. שלום לך ובוקר טוב. בוקר טוב, טל. קודם כל, התייחסות לביקורת החריפה של פרופסור ירון זליכה על העברת התקציב ועל ההתנהלות של שר האוצר סמוטריץ'. איך אתה מגיב לדברים האלה? שמעתי את שולי הדברים. אני לא יודע על מה הוא ביקר. הוא אמר שהתקציב שהוא עבר הוא קטסטרופה, שהוא הולך לעשות נזק מאוד מאוד משמעותי לשנת 2025, שבעצם יגביר את הגירעון ויפגע בסוף באחוזי הצמיחה כאן בישראל. חברי הטוב, פרופסור זליכה, אני אשמע את דבריו. אולי אפילו עלה אותו היום לרעיון כדי לדעת ולהבין את הביקורת שלו. אני חושב שדווקא התקציב שעבר אתמול ישרת נאמנה את תקציב המלחמה, ואני חושב שהוא תקציב שעונה, לפחות לפי מה שאני ראיתי, על הצרכים של ישראל בתקופה הזו, נותן מענה נרחב לאותם דרישות של הצבא, לאותם דרישות של הפינוי, לאותם דרישות של שיקום. אבל אני אחכים מפרופסור זליכה ולמד. לאחר מכן אתה מוזמן לחזור אלינו. טוב, בוא נחזור קצת לעניינים הבוערים. קודם כל, קיבלנו כבר את רשימת החטופים הנוספת שצפויים להשתחרר, ואנחנו בעצם ביום הפוגה נוסף, יומיים של הפוגה נוספים. תספר לנו קצת על מאחורי הקלעים של מה שקורה בזירה המדינית. תראי, אנחנו אומרים כמה ימים, וערוץ 14 היה לפי דעתי אחד היחידים, לא אחד היחידים, היחיד שאמר שאת ההפוגה הזו מתחנן אליה חמאס, מהרבה מאוד שיקולים, לא נפרט אותם כאן, ולכן בכלל גם לא הופתענו. אנחנו גם היינו ראשונים להגיד שבצנרת יש עוד 20 חטופים שהחמאס, דרך אגב, עוד מ-day one, עוד בתחילת המתווה, לא בכדי המתווה בממשלה אושר לעשרה ימים ולעשרה חטופים נוספים אחרי ה-50 לכל יום, כדי להגיע, הייתה הערכה שיש להם בערך יכולת להביא כ-80 חטופים, ולכן נתנו את המסגרת זמן הזו. אני גם מעריך שאחרי שני ימי הפוגה שיביאו היום 10 חטופים, ולא, דרך אגב, לא בכל כך קלות, יהיו עוד משברים לאורך היום, תוספות, מי שוחרר, מתי שוחרר. אני חושב שהחמאס ויחיא סנואר יבקשו לפחות עוד יום אחד, אם לא עוד יומיים, אחרי היומיים האלה. אבל זה רק מעיד על כך שהחמאס מתחנן להפוגה, וההחלטה הכי חשובה, הכי חשובה לפי דעתי, יותר אפילו מאשר פתיחת המלחמה, שהייתה מה שנקרא בלי בכלל יכולת אחרת, הוא על קבינט המלחמה, על המשך התמרון מיד בסוף ימי הפוגה, קרי ביום חמישי, שישי, איך צהל נכנס לתמרון של דרום הרצועה ובעצם לפעולה החשובה של חיסול החמאס. שם הנקודה המרכזית, כן. אנחנו שומעים אבל ברדוגו, אין תסריט כזה שאולי חמאס יגיד, רגע, יש לי עוד חטופים, אני רוצה עוד ימי הפוגה, ואז חזרת התמרון הצהלי בתוך רצועת עזה ידחה עוד ועוד, ואולי גם יפסיק בסופו של דבר הזה הפסקת המלחמה, כי אנחנו רואים כבר מה קורה בתקשורת הבינלאומית מבחינתם, ברגע שהחטופים חוזרים, האירוע הזה מסתיים. תקשורת הבינלאומית, את יודעת, יכולה להתעסק בעצמה ובאזורים שלה, התקשורת היחידה או המקום היחיד שמעניין אותנו זה ארצות הברית, והנה לך, לפני ממש דקותיים אמרתי לך שהחמאס לפי הערכתי יבקש וימצא פתאום עוד שני ימי הפוגה אחרי היומיים הנוספים, לפחות עוד יום אחד. הוא יקבל אותם להערכתך? כן, כל זמן שזה נשאר במסגרת העשרה ימים של מתווה המלחמה, של מתווה הממשלה, של האירוע של החזרת החטופים, זה יהיה, הסיפור יגיע לנקודה ברגע שזה יגיע לסוף העשרה ימים, הממשלה מחויבת להתכנס שוב ולקבל החלטה. פה אני רואה בעיה מאוד מאוד גדולה. אני רק אחזור ואגיד, אין מנהיג צבאי ואין מנהיג פוליטי ואין מנהיג מדיני, מבנימין נתניהו ועד הרצי הלוי, מיואב גלנט ועד אהרון חליבה, ומבני גנץ ועד פינקלמן, מפקד אלוף פיקוד דרום, שיכולים לקבל החלטה שלא להשמיד את החמאס. אין אירוע כזה, ואני אפילו לא מגלגל בראשי
איזה סכנה קיומית תהיה למדינת ישראל אם התמרון הצבאי לא יחל ולא יסתיים בהשמדתו של החמאס. ישראל, לפי הערכתי, תקבל פוזיציה של כמעט סיכון קיומי, ואני לא מפריז במילים. תגיד, ומה בנוגע לרשות הפלסטינית? כי אנחנו כן שומעים, הזכרת קודם את ביידן, שגם עדיין מדבר על פתרון שתי מדינות לשני עמים, ואנחנו יודעים מה המשמעות של זה גם בזירת יהודה ושומרון, עד כמה הרשות הפלסטינית היא בעצם לא שונה מחמאס. האם תהיה התייחסות אחרת לרשות הפלסטינית ביום שבו תיגמר ההפוגה, או שכרגע מתייחסים רק לרצועת עזה ולא מטפלים בזירה הזאת? תראי, אני חושב שחלק גדול מהאירוע של השבעה באוקטובר הוא בעצם בשינוי שעובר על ישראל. לא תהיה פשרה טריטוריאלית. יכולים לדבר מהיום עד מחר על שתי מדינות לשני עמים. הציבור בישראל, ופה אני אומר כל הציבור בישראל, לא יודע להכיל היום אירוע של אוסלו חדש, לא יכול להכיל אירוע של התנתקות. אני חושב שאלה חלומות באספמיה. ושימי לב מי בעצם מדבר. אנחנו, תכף אני אקשור לך את זה לתחילת השיחה. נתניהו אומר, לא תהיה רשות טרור שתשב ליד הגדר שלנו. אז הוא מתכוון אמנם למה שקורה בעזה, אבל מי שמרים את המשקפת טיפה, מבין שאותו אירוע גם יהיה על יישובי עוטף השרון, יישובי עוטף תל אביב, קרי התושבים ביהודה ושומרון, קרי הרשות הפלסטינית. מי שמרים את המשקפת, מבין שרשות נוטה טרור, כפי שהוא הגדיר אותה, נתניהו, שתומכת בהסתה, שנוטלת מזכורות למחבלים, שבעצם פועלת כדי להשמיד את ישראל, לא תשב על הגבולות. אני חושב שהמשקפת הזאת תגלה מהר מאוד שדין חמאס כדין הרשות הפלסטינית, ואנחנו באירוע גדול. ואז אני רוצה לקשור אותך ברשות, כן? כן, אני רוצה לשאול אותך, כי במשך לדברים האלה, אנחנו יודעים שבעסקת שחרור השבועים, האסירים כאן מישראל, צפויה להשתחרר גם אחת מסמלי הרשות הפלסטינית, עאיד תמימי, שתקפה וביזתה והשפילה את לוחמי צה"ל, ואני תוהה איך מתכוונים לתת לסמל כזה לצאת החוצה, בלי לקבל איזשהו מענה בחזרה, לדוגמה, את משפחת ביבס, שגם הם הפכו אותם לסמל שם, אותם חמאס נאצים, כן. דרך אגב, משפחת ביבס, לפי דעתי, בגלל לצערי, בגלל הפסטיבל הישראלי של ערוצי התקשורת, אנחנו משלמים מחיר גדול מאוד. חד משמעית. הפסטיבל שאמרתי מהיום הראשון שעשו בערוץ 12, בעיקר בערוץ 12, הפסטיבל הזה, לפי דעתי, ישראל כמדינה משלמת ותשלם מחיר כבד, ולכן אני אמרתי שיהיה לפחות עוד יום או יום, שני ימי הפוגה, כן. לגבי ההמשך, כי ב-20 השמות שעברו להיום ומחר, אין את משפחת ביבס, ואנחנו יודעים שהם חיים. עכשיו, בקשר לאיאד תמימי, זה חלק מהמחיר שישראל תשלם. אנחנו נחרוק שיניים, סמלים או לא סמלים, אנחנו מקרבים את ערביי ישראל לחיבור לחמאס, שזה בעצם בעיניי הדבר הקשה ביותר. ופה אני אגיד משפט שמתחיל את מה שדיברתי עם פרופסור זליכה. ההצבעה בלילה בישיבת הממשלה על התקציב לא הייתה הצבעה על התקציב, אלא הייתה הצבעה פוליטית בסימון גבולות. שני אנשים סימנו שם גבולות. אחד, ניר ברקת, שסימן גבול שהוא הולך להיות האופוזיציה ויהפוך להיות האופוזיציה הגדולה לבנימין נתניהו בדקה אחת אחרי המלחמה. מי שרוצה לראות את זה יכול לראות את ההתנהלות של התקופה האחרונה. ניר ברקת לקח צעד אחד גדול קדימה בקריאת תיגר על המנהיגות של נתניהו ואולי ביום שאחרי. זה סיפור אחד פוליטי מאוד גדול שמתגלגל. והסיפור השני הוא ההצבעה של בני גנץ. בני גנץ לא הצביע אתמול על סעיפים קואליציוניים כאלה ואחרים. כן. הוא עשה לעצמו את הנקודת יציאה, כי הוא הצביע בממשלה. הצבעה בממשלה, כן. היא אוקיי, חשובה. בוא נראה מה הוא מצביע בכנסת. אוקיי. ההצבעה בכנסת תהיה בערך בעוד חודש.
אם הוא מצביע נגד, זה אומר שבאותו יום הוא פורש מהממשלה. מי שרוצה לראות את תחילת הסוף של קבינט המלחמה והיציאה של בני גנץ וגדי אייזנקוט, יראה את זה בהצבעה אתמול בלילה. הצבעה פוליטית פאר אקסלנס. מעניין, וגם מעניין הסיפור של ניר ברקת. אנחנו נמשיך לעקוב אחר כך. תודה רבה לך, ברדוגו, על הדברים האלה. בוקר טוב. בוקר טוב, יום טוב.